האמת, שמרגישים שנתקו להם את המים. שימו לב, יש הרבה יותר זרם באמבטיה, שמתם למשל? כן, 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 כן. יש הרבה יותר זרם באמבטיה, מרגישים, נכון? מרגישים עכשיו, יהיה זרם באמבטיה, יש דבר שמולד, תענוג, תענוג. הם מסכנים, כן, מסכנים, בסדר שבוע זה שבוע שבועיים, אתה יודע, יש לי איזה שתי מחבלים. וזהו, והרימו ידיים, הרימו ידיים לגמרי, ואז אחד יצא, יעשה ככה. שאני אומר לו, מה אתה עושה ככה? לא ניצחנו, אומר, נשארנו רק שתינו, אומר, זה הכוונה, לא יודע שניצחנו רק שתיים, ניצח. טוב, בקיצור, רבו ישי, צריכים לדעת, כן, יש את הבדיחות הידועות שזה שעבר, מלחמה שעברה, שאחד בא להשכיר דירה בעזה, אמר לו, וואללה, אני ראיתי בעיתון שלכם, ביתד של עזה אני ראיתי, ודירה עם חוף, עם נוף לים. אני לא רואה פה ים, הוא אומר, חכה כמה דקות. כמה דקות, נראה ים, חבל הזמן, זה בדיחה אחת קרש. יש בדיחה אחת סוכה, מה הבדיחה שלי הסוכה? שבעזה עכשיו שרים הרבה שירים, רק מזמון בלי בתים, כי בתים אין להם, רק מזמון, זה יש קרש ויש סוכה, הראשון זה קרש, השני סוכה, לאט לאט נעשה גם מחיצות בסייעת התשובה. טוב, בקיצור, רבו ישי, זה, אין לך דברים. אני רוצה בדרשי קורבן, עכשיו זה זמנים שצריכים לדבר קצת על ההשקפה, ויש לי, אני...